התחזית לגבי התוצאות של הפעילות של מליסרון מושפעת בעצם משני גורמים עיקריים. האחד מהם הוא מגמת שכר הדירה בנכסים הקיימים של החברה, והשני הוא תוכנית האיזום של החברה. מבחינת תוכנית האיזום, החברה יוזמת כרגע בעיקר מגדלי משרדים חדשים, לחלק מהם כבר יש חוזה שכירות, כך שברמה הזאת ה-NOI מנכסים חדשים, בעצם ה-NOI הכולל של החברה צפוי להמשיך ולצמוח. מנגד, במידה ותהיה פגיעה בפדיונות של החברות הסוחרות בנכסי המסחר, הדבר יכול להתרגם בסופו של דבר גם לרמות השכירות, ויכול להוביל לפגיעה ב-NOI של החברה. מבחינת ה-FFO, החברה צפויה להמשיך ולהציג צמיחה לאור המשך הורדת הריבית על החוב הפיננסי שלה. ניתן לראות רמז לכך גם בהודעת הדיבידנד לשנת 2016, שהינו גבוה ב-10% ביחס לדיבידנד שהיא חילקה במהלך 2015.